ערב יום העצמאות ה-67 למדינת ישראל. רב"ט דן קורקובסקי מגיע לכנסת ישראל, לחזרות האחרונות לקראת טקס הדלקת המשואות המסורתי. אני רב"ט דן קורקובסקי, בן אוגה ולאוניד קורקובסקי, מערד, בוגר הקורס הראשון של רואים רחוק. מתכבד להסיע משואה זו של יום העצמאות ה-67 של מדינת ישראל. לכבוד חבריי על רצף האוטיסטי וכל המתנדבים שמתמודדים עם קשיים ועם אתגרים. הרגע הזה מגיע באמצע הצילומים של הסרט הזה, בשלב שבו נדמה לי שאני מתחיל להבין את החידה הנקראת אוטיזם. דן מרשה לי להישיר אליו מבט, עיניו הבורקות יוצרות קשר. אתה רוצה שאני אעזור לך קצת? ומבקשות שאסייע לו לעבור את הנהר השוצף וקוצף שנקרא תקשורת. ואז האותיות יצאו ברור. במטרה? לתרום מיכולתם ולהיות חלק משמעותי מהצבא ומהחברה. ומהחברה. אם את איתו לידו, גם מישהו מדליק, אז את צריכה לעמוד לידו כל הזמן. רב"ט דן קורקובסקי, בוגר המחזור הראשון של המיזם פורץ הדרך, רואים רחוק. אני רב"ט דן קורקובסקי, מתכבד להסיע משואה זו של יום העצמאות ה-67 של מדינת ישראל. 12 משואות לזכר 12 שבטי ישראל. ודן, אתה עובר לפה. בסדר? אחרי שאתה מסיים להדליק, לתפארת מדינת ישראל ואתה עובר לפה. אוקיי. הנה הטנקים. אני אסמן את זה. זה תחנת דלק. זה מיכל מים. שלחו לי ככה אס.אם.אס, אחת הקצינות מיחידה אחרת, ואמרה לי, ברכות על הדלקת המשואה. דן זה הבחור הזה שאמרת שאחרי הפענוח שלו, את תיכנסי לגזרה שהוא פענח? אז אמרתי לה, כן, זהו. פענוח זה צריך להסתכל על התמונה ולשים לב לדברים, לפרטים הקטנים. כי צריך לזכור שזה חשוב. אתה נותן לחיילים מה יש בשטח, ככה. לתת להם לראות מה יש שם בשטח. אדם נולד עם היכולת לתקשר, ובמינונים מסוימים. כבר כשצעירים רואים שבהתנהגות הבן אדם קצת שונה מאחרים. אני למשל אובחנתי כבר בגיל 3. משום מה גיליתי על זה רק בגיל יותר מאוחר. בגן הראש שאני הרבה יותר סגור, עם אנשים שכבר הכרתי. ידעתי שיש לי איזה קשיים כלשהם, בעיות כלשהם, אבל לא ידעתי איך לקרוא לזה. לא בדיוק הבנתי מה הקשיים. מה גורם לאוטיזם? איש לא יודע. אפילו כיום, שנים רבות אחרי שפוצח הגנום האנושי. המדע רק משער השערות, והאבחון, עד כמה שזה נשמע מופרך, מתבצע באמצעות תצפית בלבד. אין בדיקות דם, CT או MRI. יש אנשים שהם בתפקוד יותר נמוך, שהם ממעטים לדבר, שהם בודדים הרבה, שהם לא יוצרים קשרים חברתיים בכלל. המילים תפקוד גבוה, תפקוד נמוך, אלה מילים מאוד גסות. זה כמו שחור ולבן. זה נפש של בן אדם, נפש של בן אדם אי אפשר באמת למדוד במספרים. ואני אומר את זה בתור בן אדם שמאוד מאוד מאוד כמותי. יש קשת מאוד רחבה, אבל אנחנו מקטלגים לאיזה אזור רחב כלשהו ואזור רחב אחר, כדי שיהיה לנו הבנה איך להתייחס לאדם. וזה מין משחק כזה בין האישיות של הבן אדם לבין היכולת שלו להבין את החברה ולתקשר ולתמרן. אספרגר, במיוחד כשאומרים תפקוד גבוה, זה אדם שהוא באופן עקרוני רגיל במרכאות, כלומר אפשר לתקשר איתו, וברגע שיודעים, אז אפשר לתקשר איתו עוד יותר טוב. איך קוראים לך? אתה מבחינתי החניך תורן. מה זה אומר? עכשיו תספור כמה אנשים, אתה יודע? מהקבוצה שלנו? מהקבוצה שלכם פה, ובכל מקום שאנחנו הולכים, אתה אומר לי, ברסנו, כולנו נמצאים פה. זה מה שאני אומר בדיוק? בדיוק, אחד לאחד. אתה אומר לי, ברסנו, כולנו נמצאים פה. איך התרגשתי. למרות שזה קצת לוחץ לי, אבל זה יפה, זה מרגש. כזה, הלב דופק עכשיו. אני מרגיש שאני חלק מישראל, הטובה והאיכותית.
אם נניח לא הייתי מתנדב לקורס רואים רחוקים, הייתי הולך למשל לשרת ביחידה אחרת, הייתי מרגיש שהייתי טובע באוקיינוס הנוירוטיפיקלי, זאת אומרת, הייתי סתם חייל, אבל פה אני מרגיש מיוחד כזה. עצם העובדה שאתם פה, אני מתרגש, וחלק מהריגוש הזה, נכון שיש לי דרגות והכל, אתם יודעים מה אני רוצה לעשות עכשיו? שנעשה מעגל ביחד ונתחבק. יאללה, בואו. חבר'ה, אנחנו ביחד, איתכם ביחד, אנחנו נוביל את השינוי הזה, בסדר? ואנחנו ניתן לכוחות הלוחמים למטה את כל הכלים כדי להצליח בקרב. תודה רבה. תודה לך. עברו 2000 שנה, אנחנו פה. שמענו אתמול את יוס מספר את המלחמה שהתרחשה פה לפני 41 שנה. ואנשים עדיין צריכים להקריב את חייהם כדי לשמור עלינו. ועכשיו זה תורנו. וזה אנחנו מכשירים אתכם בעצם לאפשר לכל אותם אנשים שחיים בישראל להיות חופשיים בארצם. פתאום בגיל 18, כל החברים, גם אם לא ממש חברים אישיים, מי שהיה מסביבה, מתגייס. היה הרבה יחידות, כאילו דברים שהתעניינתי בהם, ואז אחד הילדים שהייתי בכיתה אמר לי שחצי מהדברים האלה אני לא יכול לעשות רק בגלל האוטיזם, כי זה אוטומטית מוריד את כל הפרופיל. אז זה כאילו היה תקופה שדיכא אותי קצת, כי כל מה שרציתי או חשבתי לעשות, הכל להתבטל. יום מעניין, עמוס, מרתק. זה יום כזה חשוב. הכי אהבתי לעלות על המדים. כן. עכשיו אני מרגיש את אחוות האחים. קודם אתה חותך את הקצוות, אני אלמד אותך. אתה חותך את הקצוות ומוציא אותם. וואו. לא הכשירו אותנו לפתוח אריזות. לא עוברים הכשרה. אין קורס באוניברסיטה תואר בפתיחת אריזות. אז קצת היגיון בריא, ופרימיטיבי כמובן. אני רוצה רגע להדגים לך, ואז אתה תעשה. אני חותכת... לא, לחתוך באמצע, כן, אני מכיר את הטכניקה, אני טכניקה. אני לחתוך באמצע. אני חותכת באמצע, ועכשיו אתה תעשה, אתה חותך פה לאורך, וטיק, טיק, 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 טיק. נו! תגיד לי, מה אתה עושה? אני מגדיר את עצמי גבולי. אני מרגיש שעדיין אני לא חושב שאני ב100% שייך לקהילה הרגילה, שאני נגיד לא מתקשר כמו שמצפים ממני אולי לתקשר, שאולי אני לא מתנהג כמו שמצפים ממני להתנהג. ואני מרגיש שזה כאילו משהו שכאילו ממש מערים לי קשיים. אני יונתן קאופמן! אני יונתן קאופמן! אני יונתן קאופמן! היום, שנתנו לכם את המדים, איך זה הרגיש לך? מגרד. לא מבין איך אפשר להיכנס לתוך הדבר הלא נוח הזה. ומצד שני, כאילו, זה עושה לי משהו. ראש מורם, הולך ללמוד איזשהו מקצוע, מרגיש סיפוק עצמי, מרגיש שאני לא מבודל מהחברה. מין תחושה כזאת של הצלחה, שגם מצד אחד להראות לאלה שלא האמינו בי מה, היה לי אספרגר, בסדר, זה לא אומר עלי שום דבר. הובא למנוחות לוחם הצנחנים, סמל ראשון נדב רוטנברג ונשרי מרמות השבים, שנהרג שלשום מאש כוחותינו, סמוך לגדר הרצועה. איך הגעתי לתוך העולם הזה? זה טרגדיה ישראלית. נהרג חייל בשם נדב רוטנברג. נדב הוא בן של דרור ויהודית. דרור, שירתנו יחד בצבא, הוא היה חייל אצלי בצוות. ב-30 התכנסנו, ישבנו במעגל, וכל אחד סיפר את קורותיו, עד שהגיע לאחד מהחבר'ה, שהוא פתח לגמרי אחרת, וסיפר על שיש לו שני בנים. הראשון בן 16 נולד חירש, ואחרי שנתיים מסתבר שהוא גם אוטיסט, והשני, שהוא בן 14, הוא גם אוטיסט. האמירה הזאת הייתה מאוד מאוד חזקה מבחינת ההבנה שלי בכלל על מה עובר עליו מאז שנפרדנו. היה תקופה שזה היה ממש סוג של דיכאון. הייתי מתחיל לחפש סתם, נגיד, אנשים ברחוב, והתעודד עם אנשים שאני לא מכיר בכלל, כדי לא להרגיש שונה.
בסופו של דבר זה גם גרם לדברים לא טובים, כי לא הייתי צריך לשתות, אבל ראיתי שהם שותים הרבה, אז אני הייתי שותה הרבה. ובסופו של דבר הייתי צריך לזייף את מי שאני. כמה שנים אחרי שהבן שלי, הבכור, נולד, אנחנו הבנו שיש איזשהו קושי והבחנו אותו והבנו שהוא על הספקטרום האוטיסטי. רק כשהייתי לקראת היציאה לפנסיה, ועומר כבר היה בשלב שהוא כבר לקראת בגרותו, התחלתי לחשוב יותר חזק על מה אני יכולה לעשות למען העתיד של עומר ושל אנשים שכמותו. באותה תקופה הייתי למעשה גמלאי. במשך שנה שלמה ניסיתי להבקיע את הדרך, כיצד ניתן לנצל את הפוטנציאל של הילדים האלה, ולא הצלחתי. ואז קיבלתי את התפקיד. בתפקיד כזה אפשר לקפל גם אופוזיציות כאלה ואחרות. קיבלתי טלפון מתמיר, שהאמירה שלו הייתה שהוא שואל אם זה אני שעוסק בתחום הזה של הספקטרום האוטיסטי. אמרתי לו כן, ואז הוא אמר, תדע לך, אני מחויב לתחום הזה, כל דבר שאתה צריך, יש לך אצלי צ'ק פתוח, אני מצטט. תמיר הזמין אותי לשיחה וסיפר לי על רעיון שעלה מולו, לקחת אנשים על הספקטרום ולנצל את היכולות המיוחדות שלהם לטובת קהיליית המודיעין. הוא ביקש ממני לקחת את הנושא ולעשות איתו משהו. אני לא רוצה שתפתח תרגיל חדש, אנחנו נפתח אותו אחר כך. בינתיים תעבור על השכבות שלך, תוודא אותם, תבדוק שהן יפות. תמיר חיבר אותי לטל. טל עבד איתי הרבה שנים, אבל לא הכרתי אותו בכל השנים שעבדנו ביחד. ליאורה סיפרה על הרעיון של תחום הפענוח, ועל הכיוון שהם הלכו, על הכיוון של מחקר, להוכיח שזה נכון. טל אמר לי, תשמעי, למה לעשות מחקר? בואי ניקח את הנושא הזה, ובואי נעשה פיילוט, בואי ננסה על אמת ללמד אותם. אם יבוא מאסטר בפענוח ויגיד שהם יודעים לעשות את העבודה, זה הרבה יותר משמעותי מאשר איזשהו מחקר אקדמי. הבעיה הראשונה הייתה בעיה ביטחונית. יש פה נערות ונערים שלא ברור עד הסוף איך אתה יוצר איתם את ההכשר הביטחוני. רציתי להתגייס ל-8200 ולא אישרו לי בגלל סיווג ביטחוני. לא כל אחד יכול להיות שומר סוד, אבל לקחת ציבור שלם ולהגיד שאף אחד מהם לא יכול להיות שומר סוד בלי להכיר את אותו ציבור ובלי לדעת מי באמת יכול להיות שומר סוד, זה כבר פה נכנסת הסטיגמה. פנינו למפקד יחידה 9900 עם הרעיון הזה, ושם בעצם, אני חושב, העוגן הראשון נוצר. הבנתי שהרעיון עצמו, יש בו אפשרות להצלחה מדהימה, שהנושא של החיבור בין החבר'ה מהעולם הזה לחבר'ה מהעולמות שעליהם אני אחראי, העולמות הגיאוגרפיים והחזותיים, יכול להיות חיבור מנצח. הוא אמר, אני נמצא חוסר קבוע של כוח האדם. כל חייל שידע לעשות את העבודה, כמות הדאטה מבחינתנו אינסופית. הפער בין היקף המידע שמגיע לבין היכולת לעבד אותו בעין, ולהפיק ממנו את כל המודיעין הרלוונטי, הולך ונהיה גדול ומורכב יותר. והדבר השני, שהוא לא פחות חשוב, שב-20-30 שנה הקרובות הוא לא רואה מחשב מחליף את האדם במשימות האלה. ולמעשה, מאחורי המילים הגבוהות, ניצב בור בלי תחתית של צילומי לוויין, שנאגרים ללא הרף על שרתי מחשב, וכאשר רוצים לחפש משהו, למשל פתח של מנהרת טרור, מחסן תחמושת שנבנה בהסתר, או כל פעילות חשודה אחרת, צריך לשוב אחורה, לפשפש ולפשפש בדייקנות וביסודיות בין מיליוני צילומים שצולמו על פני שנים רבות, ולחפש בהם שינויים קטנים, לעתים מינוריים, ולא אחת, כמעט אי אפשר לזהותם כלל, לחפש מחט בערימה של שחת. כ-30 שנה לוויינים משייטים בחלל, מצלמים אין ספור תאי שטח, וכדי להבין את הכמויות, חישבו על לוויין אחד בלבד, שעובר פעמיים ביום, מעל נקודה מסוימת, ומצלם אותה מזוויות שונות. עכשיו, תכפילו 365 ימים בשנה, כפול מספר התצלומים, כפול איפשהו בין 20 ל-30 שנות תיעוד, ודיברנו רק על נקודה אחת, ורק על לוויין אחד. ובמקום הזה בדיוק, האוטיסטים יודעים לתת עבודה שאנחנו, הנוירוטיפיקלים, פשוט, איך נאמר בעדינות, מתקשים בה מאוד. הילדים האלה, יש להם מגבלות אחרות שאנחנו פחות מכירים, ויש להם גם יתרונות שאנחנו לא כל כך מכירים.
והחוכמה זה לקחת כל אחד as is, ולבחון מה הוא יכול לתת. יש להם איזה אוצר שיושב בתוכם, שאם אתה יודע למצוא אותו, אז תוכל להפיק ממנו זהב. אני מורה ליוגה, ויוגה זה חיבור. חיבור בין גוף, נפש ורוח. וכשאני לאט לאט מנסה להבין מה קורה פה, אז אנחנו עושים יוגה. אנחנו צריכים לחבר את הצד הפיזי, שנקרא לו עבודה הצבאית, המקצוע הצבאי, עם מרכיבים מאוד נוספים שקיימים בהם. זה הצד הנפשי של כל אחד, הרוחני, המקום שהוא נמצא. והחיבור הזה בעצם נותן מקום לכל אחד לבוא לידי ביטוי. אז בואו נחשוב עכשיו למה יש לנו סוללה חיצונית וסוללה פנימית ובאמצע רווח. אז בעצם מה שקורה זה שיש לנו שני מעגלים, ביניהם יש רווח, שהרווח הזה נקרא מסוע, וברווח הזה נעים הטנקים. תכננתי להשתחרר, ואז פנו אליי יום אחד עם... שמעת שיש דבר כזה שנקרא רואים רחוק, והיה כזה שמועות נורא באוויר על משהו שעתיד להתקיים, איזשהו קורס של חבר'ה בספקטרום האוטיסטי בפענוח, ואמרתי, וואלה, זה נשמע משהו מאוד מעניין. מדמם הוא צפסורי, תודה. אני יודעת שאני מפענחת בסדר, לא רע. מפקדת כמפקדת יש לי ניסיון, אבל אני לא מתיימרת להגיד שאני אצליח לפקד על חבר'ה בספקטרום האוטיסטי, כשאני בכלל לא מכירה את העולם הזה. אז ביקשתי ללכת לראות. ויום למחרת נסענו לאור יהודה. זה היה היום השלישי של הקורס. ומה שראיתי זה פתאום חבר'ה בני 18-20, מדברים על דברים כל כך יפים וכל כך עמוקים, בלי שום מחסום של אגו, בכנות מוחלטת, על מי הם, על למה הם רוצים להיות איפה שהם, מה הם שואפים לעצמם להמשך, מה החלומות שלהם. הם מאוד מאוד טובים בכל המקצועות הטכנולוגיים, כל המקצועות שיש בהם איזשהו סדר, איזשהו רציונל, מתמטיקה, שפה, מקצועות שיש בהם חוקים. עוד תחום עניין מאוד בולט של אנשי הספקטרום, זה הנושא של מפות, ובנינו קורס שמכשיר את החבר'ה האלה בשני ראשי חץ מרכזיים. אחד, זה הנושא של פענוח, והחלק השני, זה באמת המיומנויות של העבודה וכישורי החיים והיום-יום בהקשר של השירות בצה"ל. נאמר לנו לחפש מקומות שיש בהם לחימה, ומצאתי שבעיר בשם קובאני יש. כאילו הצבא סורי כזה מתחלק באזור עם דאעש. אנשים עם אוטיזם, המוח שלהם בנוי קצת שונה. והמשמעות של זה שאנחנו חושבים שונה. מה שנותן לנו תוצאות שונות, דרכים שונות שאנחנו מפרשים דברים. וככה אנחנו יכולים להגיע למידע שאחרים לא היו מגיעים, שזה משהו מאוד חשוב במקרה של מודיעין. יש פעמים שהייתי נתפס בפרטים הרבה יותר קטנים, שאנשים גם לא היו מבינים אותם כל כך, כי הם לא היו מסתכלים עליהם כמו שאני הייתי מסתכל. אנשים חושבים על זה כדפקט ולא על אדם חושב אחרת, ההסתכלות היא מאוד לא נכונה, לא מקבלת רוב הזמן, ולאט לאט אנחנו משנים את זה. היו אנשים בבסיס שסיפרנו להם, היי, אנחנו אוטיסטים, ולפעמים מריצים בדיחות על זה. אנחנו בינינו כל הזמן מריצים בדיחות של מה אתה מחזיק את העט ככה, יא אוטיסט, תחזיק נורמלי. הגיעו לנו לפה אנשים שהמילה אוטיזם אף פעם לא נאמרה. ואני מדברת על כאלה שפרצו לי את הדלת ביום השני של הקורס ואמרו לי, רגע, מה קורה? אני לא PDD, אני ADHD, אני לא... או חניך שישב בקבוצה ואומר, חבר'ה, אתם אוטיסטים, אני לא כמוכם, אני לא אוטיסט. לפני שהייתי בקורס עדיין היה לי קצת קושי עם האוטיזם והכל, וזה הפעם הראשונה בערך שנפתחתי עם זה. אתה יכול להיות פה אתה, כי אתה שווה בין שווים. ויש לך את הקבוצה שלך. יש כאלה שמסיבות כאלה ואחרות נכון להם להישאר ולחיות בדרך שהם חיים עם זה, באיזושהי חוסר יכולת, חוסר רצון או חוסר צורך לשתף את זה, ויש לזה מחירים. אני חושב
שמאותו רגע שהם מקבלים את זה ושמים את זה מאחור, וזה מפסיק להיות העניין המרכזי, אלא חלק מזהותם ומי שהם, יכולים להמשיך הלאה בחיים ולהצליח בדברים שהם עושים. יש הרבה אנשים שנמצאים על הספקטרום והם מאוד מאוד מתביישים בזה. צבועים. אין מה לעשות, זה ילך איתך לכל החיים. אין מה להסתיר. לא אוהב אנשים כאלה. אני רוצה להגיד לכם שהקורס הזה היה לי לא קל בכלל. אתם אפילו לא יודעים כמה היה לי קשה פה. היה לי לחץ, וכשאני אומר לכם שהקבוצה הזאת עזרה לי, אני יודע שלא אהבתם שאני אמרתי את מה שאני אמרתי. אני יודע שהקבוצה הזאת עזרה לי להוציא את כל מה שהייתי צריך. התמודדות מאוד מאוד מורכבת של רגע, מה, אני אוטיסט, אני לא אוטיסט. אנחנו מתעסקים עם זה הרבה מאוד בקורס. המנחה הרגשית שלנו ממש עובדת על זה גם בקבוצות, גם פרטני. באמת אני חושב שהקבוצה הזאת תוצאה מאיתנו הרבה, את כל הרגשות שלנו, לכן היו פה הרבה סערת רגשות הרבה פעמים. משהו שהתחזק אצלך אולי? לא יודע, אולי שלפעמים אני יותר עמדתי על העקרונות שלי מפה, בדרך כלל. בשנים האחרונות, מבחינתי, סוג של התחלה חדשה, כאילו, שזה מתחיל בקודם לקבל את עצמך עם הבעיות שלך, ואז להיות עם האנשים, כי זה אנשים שאני רוצה להיות אותם, לא משנה אם זה אוטיסטים או לא. כמות האנרגיה וכמות המשאבים שהם משקיעים, אלה שקשה להם להשלים עם זה, או להסתיר את זה, או כדי להיות מי שהם לא. הוא כזה, כל כך כבד עליהם, כל כך קשה, שהם לא מתפנים לדברים אחרים. במצגת הזאת, גוגל דוקס. במבט מהצד זה נראה עניין של מה בכך, אולם הפשוט היה לי מסובך והמסובך לפשוט. מחשוב ענן. כך למשל התברר שלימוד של חומר עיוני ומקצועי מורכב הוא פשוט ביותר יחסית ללימוד התמצאות במרחב ולנסיעה בתחבורה ציבורית. תנאי מהותי לסיום מסלול ברואים רחוק. עכשיו דן ויואב נוסעים בכל יום לבסיסם הלוך וחזור אל מכינת דרור שבשדרות. כשאתה מספר למישהו שיש לך ילד על הספקטרום, התגובה ישר, אתה מגדל בבית את פורסט גאמפ. זה לא המצב. הוא אובחן רק בגיל 19. עד אז הוא היה עם הפרעות קשב וריכוז. הוא לא היה שייך לשום מועדון. וכשאתה לא שייך לשום מועדון, אז זה מאוד קשה. גם להורים, אבל במיוחד לא. הוא הלך לצו הראשון, ואמרו, הוא לא הולך לשום טירונות ולא לשום דבר, וגם אנחנו בעצמנו הכנסנו אותו למין טירוף מערכות, שאולי יש איזשהו סיכוי שיואב יתקבל לצבא רגיל כחייל בשירות סדיר. ואז כשקיבל הודעה סופית שהצבא לא מקבל אותו לשירותיו, אז התגובה של יואב הייתה, טוב, אם הם לא רוצים אותי, אני גם לא רוצה אותם. בוגר המחזור הראשון של המיזם פורץ הדרך, רואים רחוק, המיועד להכשיר צעירים שהובחנו בספקטרום האוטיסטי לשירות בצה"ל במקצועות ליבה דוגמת פענוח ומידענות שבהם יש להם יתרון רב. בזכות דן וחבריו ובעקבות הצלחתם המוכחת התרחבה תוכנית רואים רחוק גם לחילות ולמקצועות נוספים. אני ראיתי את הטקס הדלקת המשואות שנה שעברה בטלוויזיה, וראיתי את דן שהדליק משואה, והתחלתי לחפש באינטרנט מה זה, ומצאתי את הטלפון והתקשרתי. בספטמבר קיבלנו הודעה שיואב התקבל, וזה היה אחד הרגעים המרגשים ומשמחים בשנים האחרונות שהיו לנו, במה שקשור ליואב.
זו מכינה לחיים עצמאיים. שמלמדים כל מיני דברים, לאכול, ללמוד לאכול, לבשל, לקנות, לדעת איך לחיים את החיים שלך נכון. אתם לא מדברים ביניכם לפעמים? למה? כי אין מה לדבר, אני בעיקר כאילו למד להיות עצמאי. אני רק שואל לפעמים מה שלמה כזה. נכון, בוא תראה אותנו בראש פביליון. אתה לחתיים, דן. יאללה, מאוד! אנחנו נתחיל את דרכנו ביחד. לחלקכם זו לא הפעם הראשונה שהם נפגשים פה. באופן כללי אני רק אגיד שיש לכם הזדמנות באמת לראות קצת ולהרגיש מה חיילים שרואים רחוק יעשו בסיכומו של דבר בחיל החימוש. אז בואו נעשה רגע אולי סבב מהיר של שמות, כל אחד יגיד את השם שלו ומאיפה הוא מגיע בארץ. יואב מתל אביב ומגבעת שמואל ומבן 19, ומטוסים. עומר קורנשטיין, בן 18.5 מבאר שבע. עכשיו, לכל אחד יש בקופסה את כל הציוד, את כל החלקים שהוא צריך להחלפה. יש לכם פה דף שבו אתם כותבים מה עשיתם. בדוק עם מצות גומיות. יש גומיות? אין בכלל או שיש משהו? יש פה בהם כפתור אחד, ברגע שאני רוצה להוציא את הנושא להדק. מה קורה, יואבי? אז אתה צריך... לא יודע, נו. ממי, תירגע, בסדר? הכל בסדר. אתה אלוף. הנה, אתה ראית לבד. אתה פשוט צריך לסמן. עברנו חיל, עברנו מקצוע, פתאום אנחנו עובדים עם הידיים. החלק הזה של שעות למידה ותרגול מול המחשבים, זז קצת הצידה, הרבה מאוד עבודה עם הידיים, תיקון, שינוע, החזקה, נסיעות פה לבסיס, למחנה עמנואל, להשתלב פה בסדנה, זה מאוד מאוד חדש לנו, בעבודה הפיזית עצמה. טוב, ברוכים הבאים למחלקת האופטיקה, תסיימו את ההכשרה ותתייצבו פה, אנחנו נצוות אתכם בעמדות, אתם תשבו ותתקנו מכשירים, אנחנו נעשה חלוקה בהתאם ליכולות, בהתאם לצרכים שלנו גם כן. קיבלת את המכשיר הזה, מה אתה עושה? בודק את הקטקים, אם הם עושים טיק טיק כאלה, וגם שם גומיות, ואת המכסים, מכסי הקטקים. סשה, יכול להיות שאתה יודע שצריך לנקות, ושאתה חשבת שצריך לנקות, אבל לא אמרת לה. כל מה שאתה חושב בראש, אתה אומר לה. יואב, מהי הטעות מותרת באישור לוש? מעלה אחת. בישול... רגע, 2 מעלות. תודה רבה, יואב. רגע. סיימת. תודה. רגע, רותם, אני חייבת שתראה את זה, יואב, תלך. תסתכל כמה הוא לחוץ ותסתכל כמה יצא לו מתוך כמה. זה היה כמו קורס חדש. למדנו ביחד, צוות וחניכים, איך להתנהל מנקודת האפס כמעט. מי יכול לבוא ולהראות באצבע איפה אנחנו נמצאים בערך? בוא, יואב. תשים אצבע על הכנרת שכולם יראו. כנרת? כנרת? זה. מעולה. ים תיכון? לא. ים תיכון? הנה, פה. זה. כן, נכון. תרד למטה לתל אביב, על החוף. אתה רואה את תל אביב? נכון, מסומנת פה בוורוד ומודגשת. עכשיו, אתה יכול לנסות לחפש? הנה בת ים. נכון. בשביל להגיע לאיפה שאנחנו נמצאים היום, לכיוון של איזה עיר צריך לנסוע? מישהו אמר קודם שאנחנו קרובים אליה. מודיעין? נכון, לכיוון העיר מודיעין ולכיוון עיר הבירה שלנו, ירושלים. נראה לי... יש רוחות. זהו, תזרוק את זה על ה... עשיתי חיזוק קל. כן. אוקיי, יהודה, אתה ראשון? או עומר, אתה מוביל אותנו ראשון עם הלפיד, אני הולכת ראשונה. בסדר? חבר'ה, אחרי אפרת.
את הלפיד אנחנו נעביר אחד כל 100 מטר בערך. יש מצב שבאיזשהו שלב אנחנו גם קצת רצים? לא רק הולכים? יש מצב. כן. יש מצב כזה? איפה, סשה? יש מצב לריצה קלה? מעולה. יופי. יאללה, חברים. יאללה, חילוגים, כן? אנחנו הולכים מהר? בואו, אני רואה יאללה. יהודה, אתה עובר לסוף, עומר, אתה ראשון, קדימה. יאללה, עומר, פתח קצת. עומר, אתה יכול לפתוח פער, עומר. תשמרו על קצב כדי שלא תתעייפו, כן? עד לנעמה. אתם רואים את נעמה? עכשיו היא מחכה לכם? אוקיי, קדימה. איקון, אכן, רוץ, קדימה, לרוץ. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. תכף רון ילחץ לנו על הפליי, אני פה איתכם בשקט, לא להילחץ. אני אהיה פה. את איתם, בסדר? בואו ניתן במקום כמה דריכות. מקום, דרוך. רגע, אבל אמרתי שמאל, רגע. כשמרזוק אומר במקום דרוך, כשהוא מתחיל עם המילה שמאל, אז מתחילה הדריכה על רגל שמאל. כמו שעשינו שלשום במסדרון, אתם זוכרים שעשינו במסדרון בקומה אחת? שלקחתי אתכם טיול בקסטרו? במקום, דרוך. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. קדימה. פעם כולנו היינו ככה יותר חופשיים, יותר דמויות של פעם. עדיין אפשר להגזים ולומר עדיין קצת ילדים. ופה עכשיו אנחנו על מדים, מגולחים, טוב, מי שאין לו פטור, מסופרים, ממושמעים, אחראיים, מקצועיים. חיילים של ממש. עכשיו אנחנו אנשים, אנחנו מבוגרים לכל דבר ועניין. יש לנו חשבון בנק משלנו, יש לנו חוגר משלנו, הכל משלנו, של עצמנו, אנחנו אחראים לחיים שלנו. בוקר טוב. עומר. אחרי שמסתבך עם החבורה תגיד? על המדים. אין קומטה אבל. תמן קודם את החולצה במדים ואז מכנסיים. שמתי טוב כאילו? כן. לא קיבלנו חגורה אבל. קיבלנו, בטח שקיבלנו, הנה. נראה לי זה ענק עליי. עומר, אתה שם את החולצה בתוך המכנסיים? כן, כן, בטח. כאילו לשים את החולצה של הצבא? כן, ככה חיילים מתלבשים. ואיפה לשים את הגופייה? גם מתחת לזה? כן. זה ככה, גם שגית עושה ככה? כולה. למה לי לא כתוב צה"ל? זה חגורה כמו שיש לנופר וגורל? כן. איך אפשר אבל להכניס? לא, לא ככה. זה נתקע אבל, זה נתקע. מתאים לי? כן, תכניס. למה אין קומטה אבל? עדיין לא חייל. יאללה, צלם, אני חייל. חייל הולך עם חולצה בתוך מדים. איך זה מרגיש שאומר? מרגיש נוח. נוח, אחי, המדים. אתה בטח מקבל אבל בזה מדים חדשים. מקבלים מדים חדשים, לא מקומטים. מדים טובים. אנחנו אנשי חימוש, אתם הולכים להיות אנשי חימוש. אז שתדעו שזו עבודה מבורכת, שתדעו שבסוף הדבר, הפריט הלא פשוט, אבל הפריט הזה שאתם נוגעים בו, שנראה כאילו כמו גולם וחתיכת ברזל, מראות, כוונות, בסוף מגיע לתוך הטנק הגדול הזה, ואיתו אנחנו מכוונים, ואיתו אנחנו פוגעים במחבלים. בסדר? אתם יכולים לעלות לראות את הטנק הזה? מה, לטנקי להיכנס? בסדר? אתה רוצה? כן? כן, אתה רוצה? מה, בתוכו כאילו? כן. לא כאילו, ממש בתוכו. יכולים להוריד את התיקים, בואו נשים אותם פה בצד.
כן, תוריד את הכובע בבקשה כבר, זו פעם שנייה. זה פעם ראשונה. זהו, אתמול זה היה פעם ראשונה, היום זה פעם שנייה. אבל היום זה יום חדש. בשירות לאומי הוא היה בספארי, באמת מקום מאוד נחמד ותומך ומקבל, נכנס על המשבצת של חינוך מיוחד, וזרקו אותו אחרי יומיים כי הוא הסתובב בכלובים עם מכנסיים קצרות. רגע, שנייה, אני בודק קצת, אני חושב. הוא בסך הכל בדק גבולות. זה אותו דבר כמו שהיה ברואים רחוק, שאמרו לנו, תשמעו, יש פה בעיה, ונכנסנו למשטר מאוד מאוד שקובע גבולות, הוא התהפך 180 מעלות. רואים רחוק, זה באמת כאילו אלוהים ירד ונשק אותי במצח. זאת אומרת, האופציות פשוט נורא נורא מעטות בשבילו. כי הוא חייב מסגרת תומכת ועוטפת. נראה לכם היום תהליך עבודה על המשקפת, נשתדל להראות כמה שיותר. בין לבין אנחנו נשלב את המבחן של הלייזר, אוקיי? גם תוכלו להתנסות במכשירים, בפתיחה, בתיקון. זהו, בדקנו שמנסרות לא זזות, וסוגרים עוד פעם את המשקפת כדי שלא ייכנס לכלום. לא יודע, ממש כיף לי בקורס. אני רוצה לעלות על מדים למה כל כך חשוב לך לעלות על מדים? לא יודע, ממש רוצה להיות חייל. למה? לא יודע, זה החלום שלי. היה לו חלום להיות חייל, זה חלום עצום בשבילו, אבל זה חלום בטווח הקצר. בטווח הארוך זאת מסגרת שאני רואה אותה ממשיכה איתו, שנותנת לו את הכלים לפעול ולהצליח בתוך מסגרת תומכת שעוזרת לו. זה פתאום היה משהו שהוא אפשרי והוא יכול, והוא תלה בו המון תקוות. בימים שהיו מבחנים מסכמים וזה, אז הוא ביקש לישון בבית ולא לישון בשדרות, וזה גם היה מדהים, כאילו להשוות את זה לתקופה של נגיד הבגרויות, בגרויות היינו רבים איתו, אנחנו הקזנו דם כדי שהוא יעשה את המגנים ואת הבגרויות ויצליח בהם, וכל מבחן זה היה, וואו, ממש קשה. ופה הוא היה מגיע, נכנס לחדר ולומד לבד, בלי שאף אחד יגיד לו, תלמד, ואתה צריך להצליח, ואתה לבד. זה היה מדהים לראות את זה. הוא עבר שם תהליך ששינה אותו מאוד. מי החברים הכי טובים שלך פה? יהודה, זיו, עומר. אני חבר של כולם, אבל... אנחנו חברים של כולם, אין שונה. היית עד היום באיזושהי מסגרת שהצלחת ליצור קשרים חברתיים כמו פה? לא ככה. מה הקסם פה? איך זה קורה שפה דווקא אתה מצליח ליצור קשרים? לא יודע, כולם פה כמוני, לא כמוני, כולם פה... אני לא שונה בעצם, שאני רוצה כאילו להיות כמו כולם, כמו כל החברים שלי. אבל זה קצת שונה עדיין. כי איפה הקושי שלך מול העולם? איפה הוא בא לידי ביטוי? הילדותיות נראה לי. אז זה לא מפרש. קשה? כן, לא יודע מה להגיד, זה לא... טוב. אתמול נסעתי לבקר אותו, ופתאום, משום מקום, הוא אמר לי, נמאס לי מהספקטרום הזה, מה זה הספקטרום הזה? פתאום כל הזמן אני ספקטרום, לא רוצה להיות בספקטרום, למה נולדתי ככה בספקטרום? אז אמרתי לו, אבל מאז שאתה יודע שאתה בספקטרום, בעצם החיים שלך קיבלו תפנית הרבה יותר טובה מכל השנים הקודמות שלא ידענו מה זה. אז הוא חשב רגע, ואז הוא אמר לי, נכון, אבל אפשר לא לקרוא לזה ספקטרום? כולכם עכשיו נוסעים לכיוון אשקלון, נכון? כולכם בצד הזה של הכביש, אתם לא צריכים לחצות את הכביש. כן. נכון? מכירים את הדרך? אתם נוסעים ביחד? אתם מתפצלים בתחנת הרכבת, נכון? כן. אתם שלושתכם נוסעים על אותה רכבת? ואתה נוסע דרומה. אני נוסע ביחד עם זיו. ועם סשה. אני תחנה אחת. אני מבקש שתיסעו ביחד ברכבת, שתוודאו ששלושתכם עולים על הרכבת הנכונה, בסדר, עומר? סשה, אתה מפקד הקבוצה? מפקד החוליה? קדימה, לדרך, חבר'ה. לא לשכוח להתקשר אליי.
נסיעה טובה. אתה רואה? תסתכל. רק לי אכפת, תראה איך משאירים את הצלחת. בוא על נפש. אתה מתאמץ להפגין כישורים נוירוטיפיקליים? בוא אני אגיד לך מה אני באמת חושב. מאז שגיליתי את זה, זה לא ממש אכפת לי. אני רק פרחתי, התגייסתי כמו שרציתי, עזבתי לבית לבד. אני רק פורח. אני עושה הכל לבד, אני יודע גם לכבס. שוטף כלים עכשיו, הכל. רק פורח. מה קורה? בסדר. מה מעשיך? סתם מנקה עצמאי, סתם החלטתי לנקות, להראות למדריך. אני לא מאמינה, כל הכבוד לך. אמא, אני הולך להיות, מה זה כוכב? כל הבסיס מדבר עליי על זה שאני כוכב. כל הבסיס אומר שאתה כוכב? כן. אתה כוכב? יופי חמוד, אני גאה בך מאוד מאוד מאוד, ולא מתאר כמה. בסדר, ונהיה בקשר. טוב, מחוש, נשיקות. נשיקות. ודי, נמאס לי, אני הולך לעשות פה מהפכה, די, אי אפשר, כל אחד, אתה יודע כמה פעמים אני לוקח על זמן את זה? מה זה? אני תמיד מדברת על ההגעה שלי לפה כבאמת זכות גדולה, שאני אומרת לפעמים, איך הגעת לפה? איך ניתנה דווקא לך הזכות הזאת להגיע לפה? שהיו עוד אנשים והיו עוד מועמדים שסרבו לפה אפילו להגיע לפה, קצינות מעולות. אז מזל. כן, מזל. לגמרי מזל. לאט לאט אני מרגישה שאני מצליחה לראות לפחות חלק מהעולם דרך העיניים שלהם. אם זה הקשיים שעברנו פה ביחד, אם זה באמת החוויות וההצלחות. ואני חושבת שזה מה שמרגש אותי, זה שאני יכולה לשבת בנסיעה, אני גר בקריית אתא, נסיעה של ברכבת לא קצרה. וכל נסיעה כזאת, אז זה לחשוב. זה לחשוב על האתגר, זה לחשוב על כל אחד ואחד מהם. זה לחשוב על הקשיים שלו, זה להתרגש מההתמודדות שלו. וזה לרצות מכל הלב שהוא פשוט יצליח, ושהוא יתקבל בחברה בצורה שמגיעה לו, וזה התסכול של מה קורה בחברה גם. בהתחלה היה לי מאוד קשה להשתלב במדור שלי. לא מצאתי לי איזה חברים או דברים משותפים עם המדור, ורק אחרי שהחלטתי שאני רוצה לעשות יותר מאמץ ולהכיר עוד אנשים שם, אז אנשים מהמדור יותר קיבלו אותי. יש עץ של כל המדור, אז נניח מפקדים באדום, חיילים בכחול, ואני ואותו אחד שנמצא איתי, אנחנו בצבע ירוק בעץ הזה. ויש גם מקרא, זה לא זה ברור שהאדום רשום מפקדים, כחול חיילים, ירוק רואים רחוק. זה פוגע בך? תשמעי, להיפגע זה לא יעזור בחיים. זה המצב. ממשיכים הלאה, אין מה להיפגע מזה. כרגע הנושא של זוגיות נראה די רחוק לי, אבל אני מאמין שבסופו של דבר גם לי מגיע שתהיה זוגיות. עם כל כמה שהחברה מקבלת, זה קצת סיפור לפתח זוגיות עם מישהי כשכאילו שיודעים, וזה גלוי, שאני רואים רחוק ואני על הרצף. עכשיו אני הולך לפגישות ייעוץ כאלה, ואני מאמין שכמה שנים כבר תהיה לי בת זוג. פנטזיות ברור שיש. היו גם רצונות ממשיים. במצב כיום אי אפשר, ועדיף שזה יישאר ככה מאשר שאני אעשה משהו ואז אני אהרוס לעצמי. מה אתם הייתם רוצים, או מה הייתם מצפים שנעבוד עליו השנה? אני רוצה זוגיות. אוקיי, זוגיות. נכון, אנחנו לא גמרנו לדבר על זה. כן, וגם אולי איך לנסות לדבר, איך לשוחח. איך להתחיל שיחה, או איך להיכנס לשיחה. כן. אוקיי, גם דיברנו על זה, אבל לא עשינו על זה מספיק.
הלכת קצת להירגע? כן. מהרעש שם? כן. אתם חברים? בערך, לא... שותפים לדירה. אפשר לומר, כן. אבל אנחנו די אוהבים אחד את השני. כן. איך היחסים עם החיילים האחרים ביחידה? היחסים הם בסדר, אני מדבר איתם קצת וכל זה. קצת? קצת, כן. למה קצת? אני יותר מתרכז בעבודה, יש לי קצת פחות קשרים חברתיים. לאחרים זה נראה קל, אבל לי זה... אני לא יודע מה לומר. אני מרגיש, לא יודע, קצת מבוכה. מרגיש שלא מבינים אותי. הרבה אנשים ניסו לעזור לי, אני מרגיש, אני לא יודע, כאילו, מה אני צריך להרגיש. אני מרגיש לפעמים אולי קצת בודד, אבל... זה היה חסר לך, חברים? כן, פשוט אני... הרגשתי קצת בודד. אם הייתי מבקש ממך להביע, לא במילים את מה שאתה מרגיש, אז מה היית עושה? אולי בכתב לומר. אני גאה להיות מי שאני. אני מרגיש שכל העולם צופה בי, ואני לא רוצה לאכזב אותם. אני גאה באנשים שהיו איתי ושעזרו לי בכל הדברים שהייתי צריך עזרה בהם. אני גם גאה במשפחה שלי שהיו איתי כל הדרך הזאת ושעזרו לי. אני גם מצטער אם הייתי קשה לאחרים ולמשפחה שלי. הייתי רוצה שאולי יהיו לי חברים, אבל אני לא בטוח. אני הייתי רוצה לומר לכולם מה אני מרגיש, אבל אני לא יודע מה לומר, ולא מוצא את המילים לומר זאת. אבל אני מרגיש הרבה לחץ שכולם מסתכלים עליי ואומרים עליי דברים טובים. אני לא יודע מה אני צריך לעשות להם ומה לומר עליהם, ואני מרגיש שאני מאכזב אותם ולא יודע מה לעשות בדיוק. כן. אני אוהב לדבר, אני לא יכול להעביר עבודה בלי לדבר. וזה לא משגע פה את כל החבר'ה? מי שרוצה להשתגע, בוחר להשתגע, מי שלא רוצה להשתגע, לא משתגע. אתה מסמן? איזשהו שביל על צל ההר, מה שנקרא. שמע, להיות מפענח זה עבודה מאוד משגעת, אם אתה שואל אותי. כמה פרטים אתה צריך להתאמץ בהם, וכמה אתה צריך להשקיע, ולראות טוב טוב מה שאתה עושה. מבחינת המקצועיות שלהם, זה מאוד מגוון. יש לי חבר'ה מפענחים מטורפים, יש לי חבר'ה מפענחים בסיסיים. כולם טובים, כן? כי אנחנו מצפים מהם ושואפים שהם יגיעו ל-200%, אחרת אנחנו לא משחררים אותם מפה, עד שאנחנו לא חותמים עליהם. ואם אני מסתכלת על מפענחים רגילים, פענוח זה מתיש. זה לא תמיד כיף, ותמיד יש ויתורים קטנים, עם כל החשיבות בזה. ופה אין את זה. הם באים המון מוטיבציה לשרת. הרי אף אחד לא רצה אותם שישרתו. כולם אמרו להם לא תכנסו לצבא. אם מישהו מאיתנו היה מנסה לעבור את תהליך ההתנדבות לצה"ל שהם עברו, זה מאוד מורכב, שדורש הרבה אנרגיה ומוטיבציה אינסופית להתגייס. התחלנו עכשיו עבודה מבצעית, ואז הם התחילו לעבוד, ותמיד בהתחלה יש המון קשיים ובעיות ושאלות, אני מכירה את זה מכל מיני מקומות, ופתאום זה הלך נורא חלק, והלך נורא טוב.
ופתאום היה בא לי להגיד, כן, מפענחים על הספקטרום האוטיסטי הם יותר טובים מפענחים רגילים. פתאום הם כולם ביחד כקבוצה התחילו לעבוד בקצב טוב, באיכויות מרשימות. אותם חבר'ה של הסגולות שלהם ועל היכולת באמת הגבוהה מאוד שיש להם להבחין בפרטים, לראות בצורה מדויקת שינויים שיש. הם מייצרים את התשתית המודיעינית שמאפשרת לקוחות לקבל את אותו ידע, את אותו ניתוח מודיעיני, ולצוק איתן נעזרנו בלא מעט מהדברים האלה. עוד דבר שאני חושב שכדאי לציין, כשלקחנו ושמנו בפני החבר'ה פרויקט שתכננו כדי שהם יבצעו אותו, לקחנו בחשבון את מה שאנחנו רגילים, פחות או יותר לקצבים של הפרויקט. הגדרנו שנה לפרויקט הזה, סיימנו את הפרויקט אחרי 3 חודשים. כל אחד בנוי אחרת. היו נותנים לי להטיס מטוס קרב, אני מניח שלא הייתי מגיע לשום מקום. וישנו מישהו מסוגל לשבת על תצלומים, תצלומי אוויר, או על עבודה שלנו נראית רוטינית לכאורה, אבל הוא מוצא המון אתגר. כי בסיכומו של דבר, כאשר הוא מצליח להראות לנו משהו שאנחנו לא רואים, ומצליח לפענח לנו תעלומה שבשום דרך אחרת לא היינו מצליחים לפענח אותה, יש פה סיפוק אדיר. אנחנו גם מאוד מסורים לעבודה, נשארים עד שעות מאוחרות, למרות יש לנו את הזכות ללכת מוקדם. ואתה רואה איך אותו מדור שהחבר'ה שלנו נמצאים שם, זה משתנה, זה הופך להיות אחרת. הם סופגים מהם את הדברים המדהימים שיש בהם. כל האינטראקציה הזאת, כל הקבוצה הזאת, משתנה לטובה. שיעורם של האוטיסטים בקרב האוכלוסייה עולה בהתמדה משנה לשנה, וכיום הסטטיסטיקה מלמדת שמכל 68 לידות בא לעולם ילד שממוקם איפשהו על הקשת האוטיסטית. כמו שאולי כבר הבנתם, רוב הילדים, שלא על פי הדעות הקדומות, בתפקוד בינוני עד גבוה, ורבים מהם אינם מאובחנים כלל רשמית. הם יכולים ללמוד לימודים גבוהים, לעבוד וליצור, לתקשר ולתרום לחברה בדרכם הייחודית. לראות את אותו עולם שרובנו רואים, אבל לפרש אותו קצת אחרת. כמו למשל אלן טיורינג, אחד מאבות מדעי המחשב, האיש שחשב אחרת מכל סביבתו, ובסופו של דבר פיצח את קוד הצופן הנאצי, האניגמה. בעצם אתה היית מעדיף לא להיות פה. אני מצטער קצת, כן. למה? כי אני לא יכול להיות כמו החברים שלי ולהחזיק רובה. אני עדיין עוד קצת עצבני על ההורים. אני לא מרים אליהם טלפון. אתה לא גר איתם? אני גר איתם, כן. אז מה זאת אומרת אתה לא מרים להם טלפון? הייתי שוהה במקום אחר אצל אחותי, אז לא הייתי מתקשר איתם כמעט. רק חוזר הביתה בסופי שבוע. ואז מדבר איתם. ועכשיו? סביר. תראה, החלום שלו היה זה להתגייס לעוקץ קרבי. אני רק אומר לו שטירונות זה קשה. זה דבר קשה. אתה היית מצליח לעבור טירונות? לשרוד אותה? כן, אני חושב שהייתי מצליח לעבור טירונות. באמת? אבל זה קשה, כן. הייתי מצליח אבל. אבל היו לך רגעים מאוד, בינינו ככה, נהיה כנים, היו רגעים מאוד מאוד קשים, גם בתוך הקורס הזה, לא טירונות, עם כל החיבוק הגדול. כן, אני יודע. עומר הביע רצון מאוד חזק להתגייס כחייל רגיל, להיות לוחם, כי זה מה שמצופה מגברים צעירים פה במדינה, אבל הרצון הזה לא לקח בחשבון א' את החולשות שלו, והן קיימות, ואני לא חושבת שנכון להתעלם מהן. אני חושבת שהחוכמה הגדולה היא דווקא להסתכל לזה בעיניים, ומצד שני את החוזקות שלו, והן כל כך רבות. משמועות ששמעתי על התנהלות של חיילים
עם לקות של אספרגר לא הייתה הבנה גדולה, וזה היה מקשה עליו בהיבט החברתי. ואנחנו לא, בסופו של דבר, אני על כל פנים לא הייתי רוצה שהוא ייפול. יאללה, קומטות על הראשים, מסדר בוקר, תמשכו צעד ימינה, הלאה, לשוד. תן לי את העיתון שלך, היום לא תקרא בובספולד, לא נורא. חבר'ה, יאללה, בוקר טוב לכולם. כמה עדכונים שאני מעדכן אתכם. ב-26 יהיה ערב סגור לפלוגה פה. בערב סגור הזה יערך טקס השבעה לכל החבר'ה של פרויקט הורים רחוק, עם המשפחות, קצין החזקה בטכנולוגיה ראשי, קטנר. יהיו פה הרבה מכובדים, אז תיקחו את זה לתשומת לבכם. זה יום ארוך, לא יהיה שחרורים. הרמת הדגל המסדר יעבור לדום, עמוד דום, דגל הרם. שוחררים. אהלן, יוליה. אתה רואה שזה כן, לא תקין? כן, אבל אז זה לא למה הגיוני. אתה מתווכח? מה לא הגיוני פה? בדקתי את זה, כשבדקתי את זה פעם אחרונה זה היה טוב. אז עכשיו זה לא טוב. זה חלש לפי דעתך? אז תשים מנורה אחת. לא, אני לא באה עכשיו, אני לא בוחנת אותך, אני שואלת אותך לפי שיקול דעת שלך. בסדר? אתה שמח? שבסופו של דבר הגעת לכאן? כבר לא כועס? אוהבים אותי ממש. עכשיו ביום רביעי, לפני שבועיים זה היה, חזרתי מאיטליה. וכולם התגעגעו אליו ממש. אתה גם לפעמים מתייאש, רוצה לשבור את הכלים, אבל אתה נרגע, הולך שותה כוס מים, נרגע, חוזר, מתקן. כן, אבל נגיד, אבל אני בחיים לא... בסדר, אולי אני מתעצבני, אבל אני בחיים לא מוותר. נכון. למה? כי אסור לוותר. אני חושב שמערכת הביטחון לקחה על עצמה משהו שהוא לא בתפקידה, לא בסמכותה ולא על זה היא נמדדת, אבל במסגרת התפקיד שלה בחברה הישראלית, לקחה לכתפיים שלה דבר יפהפה. לנסות לצאת לדרך חדשה ולתת לאותם נערות ונערים הזדמנות להשתלב בחברה ולתרום לה. עוד מעט ינואר. כן. מה אתה הולך לעשות? אני חושב לחתום קבע. אחד האפקטים הנלווים לפזם זה שכבר מתחילים לחשוב אחרי הצבא. אתה חושב? מאוד חושב. מה חושב? אני רוצה להיות גנן בגן ילדים. אני מתכנן לפתוח גן שיקרא גן חיוך, שבו כל הילדים יחייכו, ותהיה שעה ביום שהילדים לא יעשו כלום, פשוט יחייכו. זה יהיה גן תקשורת? לא, זה יהיה גן רגיל.